מסתבר שמשבר גיל 40 הגיע גם אחרי גיל 40. אני בן 43, והחלטתי להירשם לקורס קעקועים. למה? סתם, כי בא לי. בוא נראה. בוא ניכנס למקום. קר פה. טוב, זה המקום החדש. איפה הערכה שלי? שילמתי כסף. בוא תראה לי מה קיבלתי. בוא נראה לך מה קיבלת. איפה זה? אני רואה אותה שוכבת שמה. איך היא מחכה לך, תראה. פתח, תראה לי מה יש שם בפנים. מה אתה עושה לי טיזינג? גש. זה המכונה, אני מניח. מניח. הלכתי נכון. מניח. אוקיי. זה השקעה. רק רגע, זה במיוחד בשבילי או כולם מקבלים ככה? זה בגלל ששילמת בגוגויים. אוקיי. זה הציוד רישום שלך. אוקיי. זה המחברת שלך. רק רגע, מה זה? זה עפרונות? כן. זה השקעה. הכל. ספריים, סרגל. זה לא ממקסטוק. מחדד. עפרונות רישום. יאללה. רגע, ופה זה כאילו כל הצבעים? גריי ווש. זה הסט הצללות שלך. לא יודע מה זה אומר. סבבה. זה הצללות, זה כאילו צבעים. כן, זו המכונה. זה לבן כאילו? זה צבע לבן, מה זה? זה הקטן? זה שחור, פה הצבע הלבן, זה הסטנסיל שאיתו אנחנו מדביקים. אוקיי. פתח, תרד את המכונה. צ'י! דוגמנית, יפה. וואלה, נראה טיל. טוב, יאללה, בוא נראה מה יצא ממני. בוא נראה, נתחיל לקעקע. אני חושב שהקעקוע הראשון שלי יצא מכוער, אבל בוא נראה מה יהיה. אז מה עשו? שהוא ראשון, נתנו לי לצייר את הברווז. צריך לצייר אותו על סטנסיל. אני בספק אם אני אצליח. אבל בוא נראה. איזה עקום אני יש עט עבה ויש עט דק, אז פה אני צריך להעביר אותו. זה נראה כל כך קל, אבל זה ממש לא. אני צריך לעשות גם את הצביעות עצמן? מה? גם את, נגיד, יש פה את כל השחור הזה. זה למשל. את זה אני גם צריך לצבוע? זהו, אתה עושה לו קו מתאר. אני זוכר. אתה יכול לצבוע או לסמן X בתוכו, שאתה יודע ש-X זה אומר שחור. אז X זה אומר שכולו שחור בפנים? כן. אמרת לעידו שזה? אתה יודע שזו פעם ראשונה שאני מצייר. מצייר. זה נקרא מבחינתי ציור. לא, אתה לא מבין, זה באמת, זה בן אדם שבקושי ללכת הוא יודע. תתקרב יותר, תראה יותר את הקווים שאתה עובד עליהם. יותר לידה. לא לידה, הוא לא יולד. אין מה. אני מיילד. בציור כולם לידה. אני מיילד. אתה עכשיו יולד בזה. אתה מוליד ציור חדש. בקעקועים יש לך 9 לידות. זה לא ראשון ריאליזם? לא. בריאליזם אין קווים. כל הכבוד לכם. מה אתה עושה? את האישה או את ה...
6 יודע כסף. כתוב לי כל הכבוד שאני אצייר ככה וזה. תראה מה יצא ואז אני אגיד לך. אומר לי כל הכבוד, אמרתי איך הוא אומר כל הכבוד, הוא לא ראה מה יצא. חכה, תראה מה יצא. זה נראה את הקווים, נראה עד כמה אתה רואה את זה, נראה מה המצב. נראה לי הבן שלי בן 9, הבן צוות את זה. תראה, זה קשה אחר הזה. לא, אבל... נראה לי סיימתי. בסדר, הוא קצת מוכה. אבל... רגע, חסר משהו. שומעים ממש את כל ההערות שלי גם. זה מה שיצא. נו, מה חסר? יש פה, אתה רואה? אמרת לי, זה כאילו לעשות איקס? אבל צמן שיש לו... איך תדע איפה לסיים את השחור? אתה רואה כאילו כשאני מרים, אז עושה את הקו פה באמצע של הקסדה. פה את הסגירה של זה. פה יש קטנים, ופה יש שלי קטן. זה... סגירה של הקסדה. לא יודע. זה למעלה. אוקיי, הסגירה של הקטנים. זה שיפלוק הקטן פה. טוב, זה מה שיצא. זה המקור. זה מה שיצא. עכשיו אני לוקח את זה ומדביק את זה על כזה, נכון? זה נכון. בטוח אני לא מצליח. מה זה? כולי... למה לא אמרת לי שזה מלכלך? כולי דיו. איך תלמד? איזה, זה אתה לארג'? לארג'. 21 כפות. אין לנו RS. יש לנו עם. זה אני שם כאילו פה. מה ספיצטיק? מה, אתה רומז יש לי ריח רע? כן. לא, אין. אז אני כאילו מורח את הספיצטיק על זה? כן, שים פה באזור הזה. כן. דבר אליי. אני צריך פשוט... הייטק. הייטקס. טכנולוגיה. טכנולוגיה. טוב. האם להכיר פן? פן, למה נשמע? אין לי שערות, איזה פן? למה אתה רוצה פן? 3-4 דקות. בשביל לעשות תסרוקת, תשמע, אולי רק בראש אין שערות. זה מה שיצא. נראה כמו ברווז עם חינוך מיוחד, אבל בסדר. מה? לא הבנתי, מה צריך לפן?
מה, ברצינות צריך לעשות לפן? כן. וואי, זה חם. תתייבש. מה נותן הפן אבל? הוא מטמיע את הדיו כביכול בתוך זה? בתוך הפייסטים. אוקיי. וואי, זה ממש תהליך. אני חושב שלא היה תלמיד שציון יותר עקום מזה. כמה זמן? זה הרבה זמן. אפשר לשים אותו במיקרו, משהו, לקדם את התהליך? לא פסטה שמנת. 4 דקות עכשיו. וזה למה אין לי שיער. זהו? הוא לא יכול להתקרב. זה כך צבע. אני מרגיש כמו ספר, צבע, זה. אולי תתקדם, נעשה לך על זה. לא, שאתה לא לצער. בקרחת. היה לי פעם. הוא נמחק? הקעקוע? אתה יודע מי עשה לי? יורי רוחמן. מה הוא עשה? לפני יותר מעשור. זה נמחק? עם הזמן זה דואר. סיבה למה זה. וואי, מה זה היה מלא. לא לגנוח פה, אני מבקש. טוב. לך צריך להיות נוח. זה אנחנו מקעקעים ישר, כי פשוט נוח לזה. גובה, נוח לך? כן. כן, אני חושב שכן. בוא נראה. או, בלומפילד. סבבה, אני צריך וזלין, נכון? איפה הקופסה שלנו? פתח פה גדול. אתה מסתכל. שמו מה קורה עם הזלים. אתה שמת את זה לידך, דרשת את זה. אוקיי, אז אני נכנס ככה, לוקח. לוקח. לקחתי, יאללה. שם. שמתי פה. עכשיו אני לוקח את הקאפים, אני לא חושב שראיתי את זה ככה, שם, נכון? ככה. אתה הולך לעשן? אולי אני אדביק ואז יהיה לי זמן. אוקיי, שמתי. למה אני צריך כל כך הרבה? להצללות שנעשה בהמשך. אוקיי. בינתיים אנחנו מתחילים. תבין. אני אף פעם לא מתייחס אליך. 3 סוגי מחטים. אוקיי.
מחט 3, מחט 5, מחט 7. בהתאם, הקו מתעבה. כן. זאת אומרת, לכל אחד יש בפנים? פה יש 3 מחטים. אוקיי. יש 5, רואים את ההבדל? וואי, בפנים, בתוך הזה יש 3, אוקיי. פה יש כבר 7, זה להצלות ממש כאילו יותר... קווים, נביא, עם קווים. זה שחור, נראה ככה. תמיד אצבע למעלה, שלא תצבע לי את הקיר. אוקיי. כוס קידוש. כוס קידוש. פיקסקין אנחנו מנקים עם וזלין. זאת אומרת, אני שם וזלין על היד. שם וזלין על היד. אוקיי. אתה? גם, זמני. כן, אבל עשינו עם היד הזאת, זה לא כאילו, אני מורח עם השמאל ואז מורח עם הימין. רגע, לקחתי מחט 5. 5, חבר, אוקיי. הכניס, חצי סיבוב. המחטים אמורות להיות בערך ככה. ככה, אוקיי. עכשיו אני בין לוקח. צבע. אתה ניגש לקו, סובל, רואה שמתמלא המחט. נכון? שם רגע פה בצד, ניגש לקו, אתה לא בא, הורג אותו, אתה עושה קטנות ומתחיל לעשות קו. ומנגב נקודתית. וואי, זה קו החום. לא לא התחייבתי לקווים ישרים. עוד ועבור איזה החום אני. איך זה נראה בן זונה על אתה זה? צחקת על הקו שלי. איך זה נראה כאילו בן זונה שלי. מנגב. אוקיי, רואה שזה ממש לא טוב. פה נכנסת עמוק, פה כמעט ולא נכנסת. כן. מרוח רק טוב טוב, רק על הצד הזה. איפה פייסקין? אולי יש... וואו, איזה קו, וואו. שלם. עכשיו. זה הקווים שיצא לי. עשו לי פעם אחת יותר מזה. מזעזע. תלמיד הכי טוב בארץ שכולם בחו"ל. שוקרן חביבי. אני לא יודע איך אני אמור לצעוק על הקווים כאלה. יש איזו שיטה לעשות את זה ישר? כן, לעבור על הקו. יוצא קו מהראש יותר קשה. זה לא נכנס לחצי. למה, הם יוצאים כאלה עקומים בגלל שזה קו מהראש? בהדגמה הזאת חשוב שזה... רגע, אני אגיד לך מה שלי. זה טיפה יותר נורמלי. החשיבות היא... שאתה עושה, אתה כרגע בא ונכנס. תרגיל את זה. אני מתחיל בקטנה, רק אז אני נכנס, וכשאני יוצא אני משחרר למעלה. אני לא נכנס ויוצא בבום. נכנס, לאט. בסוף ברחת, אבל ההתחלה הייתה טובה. כן, סבירה, יאו. חשוב גם כשאתה מקעקע להחזיק את הלקוח.
רק רגע, הנה, דקרת את הלקוח עכשיו. עכשיו דקרתי אותו? עשית לו קעקוע. אני עושה כאלה, קטנות, אתה רואה? שאני בטוח שאני בקר, רק אז אני נכנס עליו. ויוצא, תראה באיזה אמינות יצאתי. זה לא צריך לתת את כל המחט לבפנים. זה כבר פצעת את הלקוח. זה כאילו... זה בלו. זה בלו אאוט, אוקיי. כן, אני כשאני... באמת, תסתכל על המחט שלי. ממש 2 מילימטר מתוכה בפנים. לאט לאט, נכנס. ויוצא בהדרגה. יפה. רק פה ברח לך, פה היית טוב בחלק הזה. אני מנסה לחזור על קרים עכשיו, לראות אם יצא פה ברווז או חרשופית. איך אני מכבד את זה? מה? נראה לך לפעול? זה הקווים. עכשיו אני אמור לעשות את הברווז. מה, בדקתי? ואני בראש כתיבה מזכיר כל כמה נקודות האלה? אתה מצלם לי להתחלות? זה לך זה משנה גם. כוח רצון, להתמודד עם זה. מצד אחד בא לי פרח, מצד שני הפנים, אני רוצה לעשות פנים. קצת פנים. למה אתה מדפיס לנו שדים? כן, זה... אני כמה ימים רצוף רואה את השד הזה. מדפיס לנו דברים. הוא רוצה שיבוא לך בחלום. יש בהם המון קרים ויש שם בגבה, נכון? זה אותו שד. זה לא שד, זה מסכה. זה הפאניק. מסכה של אותו שד. כן, נכון. אולי אני חבר אחרון מסכת אותי. עושה לך הפתעה. מה, אבל הוא בגבה כאילו שתסגור? כן, לא סימנתי. אם תחזיק קצת יותר קרוב אליו, הפיקסים ירד פחות. הבאתי פטל. מצד שני פרח, אתה הרבה יותר מכיר. פה כבר אין דיו ואתה מהר מדי. יותר לאט. תכף תסיים את הרגל, תעשה את הניגוב פה ותראה שהצבע לא נכנס. זה רק נראה כאילו? כן. היום המעשנים תפסו שליטה. אוי, מסכנה, יופי. בטח היא רצתה ילדים לך, אבל לא נכנס. היא באה? היא אמרה לי שזה, שאם היא תצליח היא זה. יאללה. היא תבוא קצת יותר מאוחר. יאללה. קצת בדיוק, עושה נקודתי איפה שזה, נזהר לא למחוק פה. כי זה מוחק? איזה מגעיל אתם זה. יודעים שאני, שחף, אני באתי אותה עם סטיינלס סטיל. נכון, סטיינלס סטיל? סטיינלס סטיל. נכון. סטנסיל. סטיינלס לא סטיינלס סטיל אלא. אני אלך על כוס כמה. אני באתי לסופר פארק ולא זכרתי שאלתי את שלי. הוא אמר לי שבדרך כלל משתמשים בה לבית במרכז הירוק. עכשיו אני רואה שזה לא לבית. בסדר, זה אפור עם זה. זה אותו דבר, הקק הירוק פשוט ג'ל מגעיל כזה. כאילו, את שם אותו בג'קי וכאילו צורב לך חצי מהאור, זה הכל. הוא רץ. מה זה הוא רץ? עכשיו צריך לקרות לו את הידיים עם מה שקורה פה. רץ. תקשיב, המהירות שאתה עושה, תחלק ב-10. או ב-20. 30 אפילו. כן. עכשיו עוד פעם ב-10. 10 מה? מהירות, שבין במהירות. יש לו עתיד, אחי. וואו! אנחנו נמציא קונספט קעקועים חדש. קעקועים למפגרים. צחוק, אבל אני מכיר מלא אנשים שיש להם חלק קעקועים. רק אם עשו אותם, אחי.
שחר, אתה בא לעשן? לא. אני כבר נשאלתי. שחר יותר מצביע. כן, הוא יחזור שוב ביום של הקעקוע הראשון, ואז הוא יבט אותנו לעידון הריאליזם. לא, יש לו לעשות לנו גם קעקועים בצבע. ודוטוורק יש לנו ביחד. דוטוורק גם איתך? ואת כל המודליסטים שאתם מקעקעים, אתם איתי. אני אעשה לך קעקוע. לצערי אני לא יכול להתפטר מכם מהר. התחתנו ל3 חודשים. זה הולך לצאת לי גרוע. אם אתה בא בגישה הזאת, כן. לא, חלילה. הצבת עליו גבוה. אחי, מה שקורה פה בחרשופית כאן, יותר גרוע מזה לא יהיה. אולי ככה אני אבין גם את הטעויות שלי. יאללה! איזה כיף זה, אתה נהנה? תזכור בטח, אני בציאני, מה זאת אומרת? מכיר את זה. יש לי אוכל. הרגשתי עכשיו מהמחשבה הזאת. מה? יש לי אוכל. אני אומר לך זה עדיין, אני אומר לך. אני חייב לעשות כזה שם, אני לוקח מסבירים, לעשות דיווח ומשתחרר. כאילו כל עוד אני לא חייב, כשאני בעבודה אני נגזר בגשות, אבל אני לא רואה את זה טוב לזה. ובבית אני עושה מחייב. עכשיו אני שם את זה חייב, אבל מעצבן אותי שיש לי דבר, סרטו, דלג אחד. דווקא של קרולינה, זה קניתי למעט לעשות שלמות כמה שונות עלו לי 3,000 ולהשפחה לקיבוץ שם. הם תוך שבוע נראה עונה על הסיפות האלה. הסיפות. יש מלא סיפות האלה. קרולינה 2 ב-400, ואני לך גם מספר של... 2 ב-200. 2 ב-200. 2 ב-200? לא, זה בלי הגשות, 2 ב-200 זה... מה הדשות של אבל ראייה? המסגרות זה מה שיקר. לא, אני... זה יהיה קרוב. אין, הדשות, המשקפיים יקרו, המסגרת יקרה, עולה להם $1.50 בסין. המסגרת הזאת נתן לי ארגז, אחד אחי. בואו נשאיר כבר. בגלל זה, אתה מבין למה לברבוניה שלי יש גם כזה טבעי? לא, את האוכל הטבעי שלי לקחתי למטה. זה כזה מקרה חירום. למה? אני רמה זה. יאללה. סיר שחור, מה? זה הקעקוע הראשון שלי. לשתף אותנו שאולי כדאי שתשקול מקצוע אחר? אחרי שאני רואה את זה, ואני אומר כל הזמן למקעקעים, אני אומר, מה זה? איזה מקעקע, איזה קווים עקומים יש לו. זה לא קל, זה לא קל בכלל.
מזעזע. טוב, בוא נראה. שיעור ראשון, מקווה שנשתפר.